יהודי צדיק שאל את השאלה הבאה: האם זה שאני לומד תורה עוצר קליעים בעזה ובלבנון מלפגוע בחיילים שלנו? אז התשובה לזה היא כן, אבל זה לא כל התמונה. אז קודם כל, דבר ראשון, הגמרא בנדרים דף למד ב' מספרת על זה שגדולה תורה, שאלמלא תורה, לא נתקיימו שמיים וארץ, כי כמו שכתוב בירמיהו למד ג', כה אמר השם, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. כלומר, בלי לימוד תורה, העולם לא מתקיים, אין קיום לעולם בלי לימוד תורה, כי התורה היא נשמת העולם. כמו שאנחנו אומרים בברכות קריאת שמע, כי הם חיינו ואורך ימינו, זה מקור החיים שלנו. ועל ידי לימוד התורה, אז כן, אנחנו מקיימים את העולם כולו. וכמו שהגמרא שבת פ"ח מדברת על זה, שיום השישי, כתוב ביום השישי, שאם עם ישראל לא היו מקבלים את התורה, אז הקדוש ברוך הוא היה מחזיר את העולם לתוהו ובוהו. אין, זה, בלי התורה העולם לא יכול להתקיים. אבל יותר מזה, בזמן מלחמה, כתוב את הדבר הבא: אם שעומדות היו רגלינו בשערייך ירושלים, כמו שאמרה במקוד הפיוד אומרת, מה זה עומדות היו רגלינו בשערייך ירושלים? עומדות היו רגלינו בשעת מלחמה, בזכות הלימוד תורה שקורה בירושלים. כלומר, הלימוד תורה גם מסייע למלחמה, גם בזמן מלחמה, וגם לפני זמן המלחמה, שיש לנו עוצמה רוחנית כזאת, ודאות, אמונה עמוקה בצדקת הדרך, ולכן זה מסייע לנו גם בזמן מלחמה. אבל, וזה אבל חשוב מאוד, כמובן שכל אדם שרוצה ללמוד תורה, הוא לומד תורה מתוך יראת שמיים. אז אם הוא לומד תורה מתוך יראת שמיים, הוא גם רוצה לקיים מצוות. ואחת מהמצוות הכי גדולות, הכי נפלאות, הכי מדהימות שזכינו לה בדור הזה, זה מצוות מלחמה. בגלל שעדרת ישראל מיד צער, ובגלל מצוות כיבוש הארץ, ובגלל מצוות קידוש השם, זו מצווה גדולה, חשובה ומדהימה. ולכן ברור שאדם שלומד תורה, ברור שאחד מהמצוות שרוצה לעשות זה להגיע לצבא ולהתגייס ולתת. אבל והיה ולא צריך כרגע, הוא במילואים ועכשיו הוא השתחרר, לא משנה כרגע למה. ברור שמצוות לימוד תורה מסייעת לעם ישראל להילחם ולנצח בקרב, וכן, בקצה גם עוצרת כלים. אנחנו אף פעם לא יודעים את חשבונות שמיים. לפעמים מה שאני עושה ומה שאני מתפלל פה מסייע לא פחות מדברים אחרים. אנחנו לא יודעים למה הקדוש ברוך הוא עושה את מה שהוא עושה. אנחנו יודעים שהדברים האלו נכנסים לתוך מאגר אחד גדול של זכויות שבזכותם עם ישראל מנצח. ועם ישראל חי ומנצח.